יאו. בוא אחי לפרומו, המייטי קינג פלו ג'ו עם ג'אמפי על ההומו, מסלול יותר משיט יו. באתי נכנס לשיט, כדור יורם ושורף את התקליט, לא חם יצא פה להיט, באתי חיפשתי אוצר ומצאתי את גלעד שליט, איי. לא על השיט, מייק רציני, בוא נאחי יש פה סם קטלני, טייגר הגוד של הראפו משחילה, עוזי יורד את הכדור לידי קילה! אף החלל גבוה מרו נשר, אם אתה גלקסי אחי אתה איש קשר, בן זונה כפרה אף על דיפ שיט רציני פה, שחמן מנצח שלב הבוס כנים פה טקו, בוא תשתה ארסים, בס על הפרסים, בום על הארסים, מייק על הפרסים, ואלה נראה כמו יונת הרנגולת, יום רביעי הולכים למכולת, בוא ותקנה זונה מהממת, פייר עולה, ההיא מהפנטת, איי. השריון שלי מטיטניום, עם הפצצה עני האורניום, ליידי קילה נושפת ההליום, בוס טייקון מרים פה את הווליום. היי, לא שוטגן ולא קלי, לא כמו אמינם, אייסנס או סקיירי, אגדות על רוחות, מה זה צריך להיות, איזה פדיחות, שם פה את הפס, על האס, אני כחול אח שלי הוא דרדס, מנגון בננה ואננס, ג'וקר יוולי משחיל פה את האס. יואו, אתה פוסי, בוא תתחתום, אני שחור וכתום עד דרום, בואי ניסע לאילת, מתה אילת לי בראש עושה אותי מושחת, יואו, פוסי. כולם זזים למפיל המשוגע, פאק יו אין לך ברירה, אני קולט שיש פה שריטה, פאק זה עולה והביט בתקרה, כולם זזים עם הבאס, כולם זזים את האס, זה פאקינג גס, זה לא מזונזר, פאקינג נוסע הכל פה פנן זה מותר, עשה עד מהר עד מחר אל האושר, בוא נעסקתי מקום פה ביושר, בא ונכנס טייגר מק פאקינג דונלד, לא על ביג מק קשר כמו מקדונלדס, יו. בא ויורק כמו קוברה, בוא נראה אם מחרמנת פה לורה, היא מתוקה כמו פסיפלורה, והשם של הביוטיפול לורה, בוא נאחי אל תהיה כמו דורה, כי בעולם כולם פה ג'ורה. איי. נוסחה של פורמולה רוזה, בא ונוסע בלמבורגיני רוסה, כמו קפטן ברברוזה, דוס מתחתן על הדוסה, וזה משחיל, בום ליידי קילה, אני טייפון ענקי וזה מילה, פוסי.